חדשות ספורט, יום שלישי, 8 באוגוסט. היום במשחקי גביע הטוטו, שעה 21:00, שידור ספורט 5 לייב, הדרבי חיפאי הפועל חיפה מול מכבי חיפה. במחזור הקודם מכבי חיפה ועירוני קריית שמונה נפרדו בשוויון 0-0. כמו כן היום במשחקי גביע הטוטו, מועדון ספורט אשדוד מול הפועל באר שבע והפועל עכו מול בני סכנין. ביום ראשון במשחקי גביע הטוטו נפרדו מכבי תל אביב ומכבי נתניה בשוויון 0-0. הפועל באר שבע הפסידה 0-3 לביתר ירושלים. בני יהודה ניצחה 1-0 את מכבי פתח תקווה. ביום שבת במשחקי גביע הטוטו הפסידה הפועל אשקלון 0-1 למועדון ספורט אשדוד. מכבי חיפה כאמור נפרדה בשוויון 0-0 מול עירוני קריית שמונה. ובני סכנין נפרדה בשוויון 1-1 מול הפועל חיפה. כדורגל, היום יהיה הסופר קאפ האירופאי. האירופאי בין ריאל מדריד למנצ'סטר יונייטד. בין ריאל מדריד למנצ'סטר יונייטד, הסופר קאפ האירופאי. כדורגל, מכבי תל אביב. בכדורגל, צחפה קשר התקפי בוסני בן 25 ומושאל אליה מקבוצת גנק הבלגית. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.